כדורי נשלח שם, משתלט טוב על הכדור. מחזיר אותו לנימני. יופי של כדור עכשיו, אולי נראה את הסקיאס כובש! 1-0 לראשון לציון! איזה יופי של כדור ואיזה יופי של ביצוע של המושל מהפועל באר שבע. איזה חור במרכז ההגנה של בני יהודה. וראשון לציון, בניגוד למהלך המשחק, עולה כאן ליתרון של 1-0. איזה קור רוח של הסקיאס. צעדון מול גלאזר, צעדון מהיר, תראו את צעדון פותח מעברים, מה צעדון עושה? זה השתני, זה 2-0 לראשון לציון! איזה מהלך נהדר של אורי צעדון, איך הוא שורף שם את ההגנה של בני יהודה. אמרנו שראשון לציון קרובה יותר לשער השני מאשר בני יהודה לשוויון. כל המחמאות למבשל אורי צעדון ומתאוס לימה, הרכש שמגיע מהפועל נוף הגליל, 100,000 שקל משלמים עליו, ואיזה שער שהוא כובש כאן, מסיים בצורה טובה. ראשון לציון 2, בני יהודה 0. הנה נראה עכשיו, בוא נראה את בוזגלו, בוזגלו באחד על אחד מול חברון, מה עושה בוזגלו? חולף על פניו של חברון וזה 2-1, בני יהודה בחזרה במשחק, אלמוג בוזגלו בפעולה טובה, חולף על פניו של חברון, בני יהודה במשחק, שער מוקדם, 5 דקות מפתיחת המחצית השנייה, יש לנו משחק, ניירנו להספיד את בני יהודה, אבל בני יהודה מראה שיש לה את הכלים, יש לה את היכולת, ראשון לציון חלמה כאן. השחקנים של ראשון לציון רובם לפרוט, אבל תראה את השטחים האלה, ואם עכשיו ראשון לציון תצא טוב להתקפה הזו, היא שווה כאן שער. בוא נראה את צעדון מול גלאזר, מה עושה צעדון? יתרון לראשון לציון בהתקפה, אז הוא בוריד לברן וזה בפנים! 3-1 ראשון לציון! וובה בראון פותח גנים, פותח גם שערים! איזה שער נהדר שלו, מכניע את רן קדוש, רץ לחבק את חיים שמו. איזה משחק מטורף יש לנו כאן, בני יהודה יוצאת קדימה, מפקירה את ההגנה שלה, ובראון בשער נהדר. איזה יופי של כדורגל כאן בבלומפילד. כבר שחקנים להכניס, אבל אולי עכשיו נראה את ה-3-2. המשחק הזה לא נגמר, זה פנדל, זה פנדל, ואולי גם אדום של חברון. מה שהוא עושה שם עכשיו, איזו יציאה גרועה של חברון. אלי רנטר מול חברון, אתר בפני, לא, הכדור הזה בקורה, הכדור הזה בקורה. בן שמעון עכשיו, יתרון מספרי, צריך לדאג בן שמעון. אלירן עטר, מה עושה עטר? עדיין עטר, משאיר את זה למדמון, מסדר לעצמו עמדה לביתה, איזה שער! וואו, איזה שער נהדר! אילי מדמון, מחזיר ליוסי אבוקסיס על האמון בו, בישול לאלירן עטר, יש לנו משחק, עוד 10 דקות, ללא תוספת זמן, 5 שערים כאן בבלומפילד. יוסי אבוקסיס כבר אין לו אוויר בריאות, כמה שהוא לחוץ, אבל הלחץ עכשיו עובר לחיים שבו. איזה כדורגל! שון מלכה בפנים! 4-2! איזה שער נהדר! איזה שער נהדר! אי אפשר לגלות כאן את המגמות בבלומפילד! שון מלכה, תן לשון ולך לישון! 4-2 לראשון לציון!